שהיה. טוב, יאללה, וידאו רץ, חברים. בואו נשתף מסך כמו תמיד. מה יעלו? מה הכוונה? בוחן לדוגמה הכוונה? לקראת המבחן יותר. עכשיו אנחנו מתחילים לכתוב את המבחן. בוא נעשה פין, עכשיו יראו אותי אחרי זה בהקלטה. טוב, כמו תמיד, וזה, ראש גדול, אפשר להתחיל. אנחנו בהרצאה 8, נכון, אני לא טועה בספירה. אם כן, אז תתקנו אותי. ואחרי שנזכיר מה כבר הספקנו לומר על נקודות אי רציפות, אני רוצה שנמשיך ונדבר על אי רציפות, נעשה כמה דוגמאות, לאחר מכן נעיר איזושהי הערה או שניים על דברים שכבר ראינו, אבל אני חושב שכדאי בכל זאת להעיר עליהם שנית, ואם הזמן יתיר, נוכל כבר להתחיל את המושג של נגזרת. אז בואו נתחיל בתזכורת. נקודות אי רציפות, נקודות שבהן הגבול בנקודה שונה מהערך בנקודה, ואמרנו שני דברים. אחד אמרנו לגמרי, אלו נקודות בכלל חשודות כאי רציפות, וואלה, כל הישר יש לסוף נקודות, איך אני יודע מה בכלל לבדוק, אז אמרנו, נקודות שחשודות כאי רציפות, הן או נקודות שלא בתחום ההגדרה, ונקודות שבהן הפונקציה מתפצלת. מופיעות כזה בצד של הפונקציה המפוצלת, x קטן מ-2, קטן מ-2 וכאלה, ושוב, על כל זה כבר דיברנו בעריכות בפעם הקודמת, כאן זה רק תזכורת, זה כתב גדול מדי, קטן מדי, אני פשוט משנה את הגופן לתצוגה כל הזמן, כי אני רוצה לכתוב את זה, אז אני... קיצר, לא משנה, אפשר לשנות אם אתם רוצים, קיצר. אנחנו ממיינים את הנקודות לשני סוגים. אנחנו מסווגים או מחלקים את נקודות האי רציפות לשלושה סוגים. אחד קראנו לסליקה, ניסינו להסביר למה זה נקרא סליקה. נקודה שבה הגבול קיים, אבל מסיבות כאלה ואחרות לא שווה לערך בנקודה. למשל, נקודה x שווה 0 עבור הפונקציה fx שווה סינוס x חלקי x. זו הדוגמה שנתנו. הגבול בנקודה 0, אנחנו יודעים שהוא קיים. זה אחד המשפטים שהזכרנו אי שם בהרצאות הקודמות. יודעים שזה 1, אבל אין ערך בנקודה. וואלה, תציבו 0, מחשבו נשרף. אפשר להציב 0, יש בו 0 במכנה, נכון? אבל הערך f של 0 לא קיים. גרפית, יש שם חור, כן, דיברנו פעם קודמת, וזה שהגבול קיים, אומר שהנקודה היא רציפות צליקה. שוב, אי רציפות יש, וואלה, כערך בנקודה לא שווה לגבול, לא שווה לכלום, בכלל לא קיים, מסכן. אבל ברגע שיש גבול, אנחנו קוראים לאי רציפות, אי רציפות צליקה. שוב, על הכל דיברנו עם הרבה דוגמאות בעריכות בפעם הקודמת. הסוג השני שכבר הספקנו לראות פעם קודמת, זה מה שקראנו לו קפיצה, או סוג ראשון, זה שהגבולות החד צדדיים אמנם קיימים, אבל מה לעשות, שונים. למשל, שוב, גם דוגמה פשוטה, זה תזכור, לא צריך להתערב יותר מדי, x שווה 0, עבור הפונקציה הבאה, פונקציה מפוצלת, נצפות את הסוגרה מסוסלים שאנחנו ככה אוהבים, ופה אנחנו לא עושים כלום, בואו נעשה 2 על 2, שאין לו מה לרשום, שנחליק פונקציות. אז 2, 2, אז לא יודע, איזה מספרים אתם אוהבים? 3. זה רק 1, שאלתי ברבים, ו? 3 ו-5, אוקיי. אז אני אך שהפונקציה היא שווה 3, כל עוד x קטן מ-0, אני מרווח פה. אז נראה את זה יפה, ופידי 0 סבבה, ונגיד שווה 5 מ-0 ואילך. אז הגבולות החד צדדיים קיימים, חד צדדיים בנקודה x שווה 0 קיימים, אבל מה לעשות, שונים. אם אתם באים ל-0 מהמינוס, אז הפונקציה כש-x קטן מ-0 שווה כל הזמן ל-3, נכון? פה זה החכה הזאת. וואלה, זה כל הזמן 3, אז הגבול הוא 3. שוב, עשינו דוגמאות כאלה יותר בעריכות פעם הקודמת, כרגע זו רק תזכורת.
וכאשר באים לאפס מן הפלוס, הפונקציה כל הזמן שווה לחמש, כי כשבאים לאפס מן הפלוס, ה-X'ים קצת חיובים, והגבול הוא חמש, פעם אחרונה שבדקנו, אנחנו יודעים שלוש וחמש, זה לא אותו מספר. כשמישהו מהבית שאלות, אז תשאלו, אני אומר לשמוע את זה. לא דרך הכיתה, מישהו אומר, דברים פה לא עובדים, אבל כן דרך המחשב. אלעד. כן. איך יודעים מתי צריך לבדוק גם מהפלוס וגם מהמינוס, ומתי מספיק לבדוק פעם אחת? שאלו שאלה טובה, אני אשאל את כולם, שכולם ישמעו. איך אני יודע מתי לבדוק בבת אחת, כמו בלמעלה, ישר הגבול זה אחד, ואיך אני יודע אם אני צריך לחלק למקרים? אז קודם כל, אם יש ספק, אין ספק. אף אחד לא מת מלחלק למקרים, בסוף יצא אותו גבול. אפשר לחלק למקרים. חוץ מזה, הרבה פעמים הפונקציה רומזת לנו, תשמע, אני מתנהגת אחרת, אם אני בא מהפלוס או מהמינוס. וואלה, כשהפונקציה פוצלת, ממש רואים את זה בעיניים. אני רואה מתחת לאפס אני א', מעל לאפס אני ב'. אז הגיוני לבדוק גבולות שונים. אני, אחרי שנשיג, היום נחדש כבר את הסוג השלישי, אולי נעיר משהו על איזושהי דוגמה נוספת שמתאימה לסוג הראשון, וגם שם נחשוד שצריך לבדוק גבולות חד צדדיים, אבל אם אנחנו לא בטוחים אם הגבול עצמו יעבוד, או שצריך חד צדדי כל אחד בנפרד, אין התלבטות. אני עושה חד צדדי כל אחד בנפרד, מקסימום טיפה רשמתי עוד שורה או שתיים ביתרון. כל הדברים האלו, שוב, תזכורת, נאמרו כבר בפעם הקודמת. אני רוצה להמשיך ללמר לשלושה סוגים, ולהציג היום את הסוג השלישי של נקודות אי-רציפות. אני חושב שנעשה את זה, יש בחודש שאלות נוספות על מה שהזכרנו פה. אוקיי, אז בואו נעבור לכעת, אדם, נציג את הסוג השלישי של אי-רציפות. והאמת היא שהסוג השלישי הוא תכלס כל השאר, כל מה שלא אמרנו. עד עכשיו, אבל תכלס אפשר להגיד כן למה הוא שווה ולא רק למה הוא לא שווה, כל מה שלא עד עכשיו, אז אני מספר את זה בשלוש, ברשותכם כמובן כן, אחרי אחד ושתיים, אז מבחינת שם, איך נקרא לו? השם שלו זה נקרא עיקרית, ואם אתם רוצים שם כזה אחר, אז נקודה אי רציפות מסוג שני, אז נקודה A נקראת אי רציפות עיקרית, או שוב מסוג שני אם בא לכם, של פונקציה f אם לפחות אחד מהגבולות החד צדדיים בנקודה a לא קיים או אינסופי. נעשה שתי דוגמאות פשוטות ואז נוכל מהדע הזה נסתכל על דוגמה שתיים מורכבות יותר של מיון, סיווג, whatever נקודות אי רציפות. אז למשל, בואו נתבונן בפונקציה fx שווה, אז 1 חלקי x, בסדר? שני הגבולות ב-0 הם אינסופיים, פעם זה מינוס, פעם זה פלוס, אבל כל אחד מהם הוא אינסופי, זה כבר מספיק, מכיוון שכאשר מתקרבים ל-0, מה אתם אוהבים יותר, פלוס או מינוס? פלוס, אוקיי, אוקיי, אז אתם מאוד, הייתם מאוד חלטיים במשהו רנדומלי לחלוטין, בסדר? ה-x שואף ל-0 פלוס של הפונקציה זה אינסוף, אמרנו אותם מהכלים שלנו לפני שבועה היום, או שלושה, זוכר כבר הזמן רץ שנהנים, אומר את זה באנגלית, אז ה-1 חלקי מה שואף ל-0 פלוס שואף לאינסוף, מכיוון שזה שואף לאינסוף, שימו לב, גם בגבול מצד שני הוא אינסופי, אבל לא אכפת לי, אמרנו ברגע שלפחות אחד מהם אינסופי, נגמר הקברת הבנות, הנקודה שלנו היא נקודה עיקרית. x שווה 0 היא נקודת אי רציפות עיקרית, פשוט להגיד גם מקום עיקרית, מסוג שני. שימו לב שחילקתי פה לשני מקרים, גם אינסופי וגם לא קיים, דיברנו שבוע שעבר על גבולות כאלה שהם במרכאות לא קיימים בכלל, דיברנו על הפונקציה או סינוס או קוסינוס, כל אחד והטריגו המועדפת עליו, שאנחנו דוחפים לה בתוכו שלה, בתנוכו שלה, 1 חלקי x, אמרנו פונקציה כזו, הגבול הוא אפילו לא אינסוף, בכלל לא קיים, ציירנו אותה, הזדעזענו, למה לקווים כאלה, נכון? וזה גם מה שאני קורא לו אי רציפות מסוג שני. אז פה אם בחרנו למעלה פלוס, בואו ניקח פה מינוס, למרות שזה לא כזה משנה משני הצדדים, המחרבת הזה לא קיים, אז מכיוון שהגבול כאשר x שואף ל-0 מן המינוס של הסינוס הזאת, לא קיים בכלל,
אנחנו אומרים שהיא עיר רציפות עיקרית. נקודה. אז אין סוף, אין סוף שזה מקרה נפוץ יותר. המכנה מתאפס והמונה לא מתאפס. אבל עדיין, אחרי גם שוב, מה שהידע שרכשנו בשבוע שעבר, אפשר לדבר על גבול שהוא לא קיים במרכאות בכלל, כמו הסינוס הזה, שהם מתקרבים לאפס. חשוב, גם קוסינוס דיברנו שבוע שעבר, עושה אותם בעת. חשוב, אין גבול בכלל, ראינו את זה שבוע שעבר, לא מתקרבים לשום דבר, אפילו לא הולכים למעלה או למטה כל הזמן, אנחנו גבול אינסופי. כל הזמן קופצים, ראינו דוגמה ששבוע שעבר בין אחת למינוס אחת, קראנו לזה אין גבול. אין גבול. לא קיים. כן. אם משהו לא קיים, אז הוא איננו. כן. עכשיו זה שאלות נוספות, חברים. עכשיו, שוב, ראיתי כבר מסתם בקובץ, אבל ככה זה נראה באופן כללי. לדוגמה, אנחנו מקבלים איזו פונקציה, יש לה כמה בעיות. נקודה או שתיים של תחום הגדרה, נקודה או שתיים של פיצול, לא אין סוף, כן? זה זמן סוכים במבחן, צריך לפתור שורים אחרות. ואנחנו צריכים לבדוק מהן נקודות האי רציפות ולסווג אותן. אז לדוגמה, נמצא ונסווג את נקודות האי רציפות של הפונקציה הבאה. fx שווה פונקציה, משהו מפוצל, מחבים מפוצל, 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 כן. בואו נעשה, נלך אם נרגיש בלי, טוב בואו נעשה לאט, מערים, צריך שתי דוגמאות, נניח פונקציה הבאה, בואו נעשה שלוש, x בריבוע ועוד אחד, חלקי x ועוד אחד, כל עוד x קטן מ-0, קטן שווה, בסדר? אני עושה פה רווח שוב, שנראה מה התחום ומה הפונקציה, בפועל אתם תרשמו את זה בעצמכם כשיש שם רווח, זה מחסרונות הכתיבה ב-x, זו פונקציה אחת. דבר שני, בואו נגיד שהפונקציה שלנו שווה כל הזמן ל-1, פונקציה קבועה, בין 0 לבין 2, ונניח שהחל מ-2, הפונקציה שווה ל-x חלקי x פחות 1, נעשה x בריבוע, מינוס 4x ועוד 3. בסדר? x זה גדול מ-2. אלעד? כן, רגע, שאלה מה... אז בעצם נקודת אי רציפות עיקרית זה התחום הגדרה? לא בדיוק, הרי גם פה הפונקציה הזאת, שאלו האם עיקרית זה תחום הגדרה. הפונקציה הזאת תחום הגדרה שזה x שונה מ-0. x שווה 0 היא לא עיקרית, היא סליקה. כן? זה שאי אפשר להציב לא אומר שזה עיקרית. עיקרית אומר מה שאמרנו. האם אחד מהגבולות הוא אינסופי או לא קיים? אוקיי, תודה. כן, נמצא את העיר הצפות ונסווג. זה ככה נראה תרגיל. זה לא יודע אם רמה שלו גבוהה מדי, נמוכה מדי, ממוצעת מדי, לא יודע, אבל זה, כך, כך זה נראה. הדבר נראה כך, ואני רוצה שנשים לב לשלב הראשון. השלב השני זה לבדוק על כל נקודה שמצאנו, מה הגבולות החד-צדדיים, מה העיר הצפות וזה. אבל השלב הראשון זה קודם כל בכלל לרשום לעצמנו, כמו שאמרנו עוד בהתחלה, וגם שבוע שלב דיברנו על זה, מה הנקודות שחשודות כאי רציפות? יש לנו שני סוגים. נקודות שהן לא בתחום ההגדרה, ונקודות שבהן הפונקציה מתפצלת. אז ראשית, בואו נרשום מהן הנקודות שחשודות כאי רציפות. נקודות שבהן הפונקציה מתפצלת, ונקודות שלא נמצאות בתחום ההגדרה. אז איפה הפונקציה מתפצלת? בוא נגיד, לא קשה לראות, ב-0 ו-2, דוגמה הבאה נעשה, צריך להיות טיפה טריקי,
כל דבר אפשר לסבר יותר במתמטיקה, אז נקודות שבהן הפונקציה מתפצלת, אלו באמת הנקודות 0 ו-2, ונקודות שלא נמצאות בתחום ההגדרה, מה אתם אומרים? לא בתחום. מה שבתחום, לא יודע, אני יכול להציב 5, אז 5 לא תהיה בעיה. מה שאני לא יכול להציב, זה הבעיה. אז נקודות שלא בתחום ההגדרה, אז המכנה x ועוד 1 נותן לנו את x שווה מינוס 1, נכון? אם נציב פה מינוס 1, לא עלינו המכנה יתפס. ויש פה עוד מכנה, נכון? המכנה x בריבוע מינוס 4x ועוד 3, מתי מתפס? אז נוסחת שורשים, טרינום, כל אחד מה שהוא אוהב. יש שני x'ים שלא הוא מתאפס, התשובה היא נכון, 1 ו-3, אבל שימו לב, איפה הפונקציה נראית ככה? איפה יש מכנה? באיזה תחום? החל מאיפה? החל מ-2, בדיוק. כלומר, עם כל הכבוד ל-x שווה 1, שמאפס את המכנה הזה, הוא לא רלוונטי. x שווה 1 באיזה פונקציה, באיזה חתך אני מציב? בחתך האמצעית. x שווה 1 אני מציב פה, מקבל 1 כל הזמן. אז מכיוון שהמכנה הזה מופיע בפונקציה רק כאשר x הוא לפחות 2, החשודה היחידה כאי רציפות המתקבלת ממנו היא x שווה 3. סך הכל, זו מילה אולי לא במקום, זה רק השלב הראשון של בכלל לאסוף את החשודות, אבל עדיין, סך הכל, הבריאות לחיים טובים, הנקודות החשודות הן מינוס 1, 0, 2 ו-3. בכל אחת מהן יש לכאורה בעיה, או פיצול, או שאי אפשר להציב אותה, כי הפונקציה לא מוגדרת. בכל נקודה ונקודה, אנחנו צריכים לבדוק מה קורה. ושוב, אם אנחנו לא סגורים על האם לבדוק מראש את הגבול כולו, או להתפקס על, קודם כל, חד צדדי א', חד צדדי ב', אין התלבטות, נתפקס על חד צדדי א', ואז על חד צדדי ב'. לפני שנמשיך לשלב השני של בדיקת כל נקודה ונקודה, בדיקה נפרדת, כן, איזה בדיקה במכה בודקת כולם, כל נקודה, צריך לבדוק את הגבולות שלה בנפרד. יש קווסטשנס על מה שאמרנו פה בחלק הראשון של הדוגמה? לא, לא, אמרנו אי רציפות, בנקר בהרכב, עוד הזכרנו את זה מה שאמרנו את שבוע שעבר, היא לא בתחום הגדרה, ובפונקציה מתפצלת. אלה החשודות, תמיד. רוצה לבדוק אי רציפות? שאלות נוספות? אז בואו נבדוק כל נקודה. מהו הערך בנקודה? אם קיים, ומהם הגבולות החד צדדיים, ובעזרת זה נצליח למיין את הפונקציה שלנו. אז בואו נלך לפי הסדר, משמאל לימין, למרות שזה מאוד לא משנה, הנקודות הרי לא תלויות באמת זו בזו. אז מה קורה עבור x שווה מינוס 1? אם אני מסתכל נגיד על הגבול, שוב אני הולך משמאל לימין, אז נגיד הגבול משמאל, אבל זה מאוד לא משנה, של הפונקציה שלנו, כשאנחנו שואפים למינוס 1 משמאל, שנייה אני אעתיק את הפונקציה שתהיה לנו מול העיניים, אחרי זה נמחק אותה, תהיה פה הפונקציה, יופי, רואים אותה? לא, למה מינוס 1? מינוס 1, כן, סליחה. כשאנחנו באים למינוס 1 משמאל, אז אנחנו נמצאים בתחום הזה, של x קטן מ-0, אז הפונקציה נראית כך, אז במקום לרשום f, בואו שאני ארשום את הפונקציה, אם אנחנו מציבים, כי אי אפשר להציב בפועל, מציבים בראש, x שווה מינוס 1, אז אנחנו רואים שהמכנה מתאפס, נכון? זה מה שגרמנו לחשוד בנקודה מלכתחילה. והמונה לא מתאפס, וואלה, מציבים מינוס 1, מקבלים 1 ועוד 1 זה 2. אז אנחנו יודעים שכשהמכנה מתאפס, והמונה לא מתאפס, הגבול הוא אינסופי. זה אחד מהחוקים שרשמנו לפני שבועיים, או שלושה, לא זוכר מתי זה קרה פעם אחרונה. האם הגבול הוא אינסוף או מינוס אינסוף?
כדי לענות על השאלה הזו, אנחנו צריכים להידרש לסימנים, נכון? לראות אם המכנה שלילי, המונה חיובי, ואז להחליט אם זה פלוס או מינוס אינסוף. אבל השאלה היא אחרת. האם אנחנו בכלל צריכים לענות על השאלה הזו? והתשובה היא לא. כי לפי מה שאמרנו על נקודה עיקרית היום, ברגע שהגבול הוא אינסופי, לא אכפת לי פלוס או מינוס, על אוטומט הנקודה היא עיקרית. ברגע שאני מזהה שהמונה זה לא אפס והמכנה כן, הגבול הוא אינסופי. פלוס או מינוס זה שאלה אחרת, שאיננה רלוונטית, כשמדובר במיון של אי רציפות. אני רוצה גם לרשום את זה בפורשות. בסדר, מכיוון שהמונה לא שואף לאפס, והמכנה כן, הגבול הוא אינסופי, ולכן x שווה מינוס 1, נקודת אי רציפות עיקרית. נשים לב, נשים את זה בצבע אחר, אבל זה חשוב לי, אנחנו פה 13. מה זה? לא, לא, הנקודה עצמה. כן, הנקודה עצמה, מה קורה שמתקרב אליה, שאתה שואף. הנקודה היא הנקודה, והפונקציה היא זו ששואפת. איזה צבע נבחר? אוקיי. למה לא? זה כחול אחר, מה? זה גוונים, מה? זה... אינדיגו, לא יודע, בסדר, לא מבין בזה, זה נייבי, זה כחול נייבי. כי באתי מהשמאל, אמרנו, אני מודד גבולות חד צדדיים, ושוב, בעיקרית, אחד מהחד צדדיים, קל וחומר שניים, אבל ברגע שאחד מהם אין סופי, חלאס, נגמר הסיפור, ואני רוצה להדגיש שוב בכחול מה שהדגשנו, נשים לב, לא צריך למה לפני הנשים לב, לא משנה, אין צורך לבדוק, האם זה אינסוף או מינוס אינסוף? Anyhow, בכל מקרה, זו אי רציפות העיקרית. ספציפית פה יש שאיפה לאינסוף דרך. או למינוס, אתה לא יודע איזה גבול מסתכלים. ויש כזה שגמרנו, ראינו שבוע שעבר, הסינוס פרקיק, זה גבול לא קיים בכלל. כל אלה אי רציפות עיקרית. ככה, בלי הכחול, כן, כחול זה לעצמנו, כן, מה שרשום בשחור, בסדר? אוקיי. יש לנו גבול מהצורה, שוב, משהו חלקי אפס, כשהמשהו לא אפס, זה אינסוף, או מינוס, אבל לא אכפת לי, שוב, זה משהו, זה חשוב פה, כאילו, לא לעבוד יותר מה שצריך. לא אכפת לי אם זה פלוס או מינוס אינסוף. כי לפי ההגדרה של עיקרית שרשמנו היום, ברגע שאחד מהם חז אינסופי, נגמר. גבול חזדי אחד, מספיק לי כדי לדעת שהיא עיקרית. לא צריך, אפשר לרשום מה גבול באחד פלוס. אבל אין צורך, כמו שאין צורך לרשום אם זה פלוס או מינוס אין סוף. לכן אני שב ומדגיש, לא לעשות דברים שלא צריך, פרן. לפחות העבודה זה יותר טוב. רק לנקודה הראשונה, רק למינוס אחת. הלאה, יש לנו גם את 0 ו-2 ו-3, יש מה לעשות, כן. אבל כמו שאתה שם לב, הבדיקה היא בנפרד. שאלות נוספות על מה שעשינו פה בשביל מינוס אחת, חברים. התשובה פה, הנקודה, היא רציפות עיקרית. לא, אז אומר, פה בכוונה לא רשמנו מה זה, אם זה פלוס או מינוס. זה לא צריך. כן, בטח. צריך לבדוק את הגבול. כן, ב-0 רק ה-0, גבול בעייתי. יש לנו את כל הטריקים שלמדנו. כן, זה מאוד תלוי, זה לא חייב להיות פה. יכול להיות גם עיקרית, או אפילו מסוג ראשון. עוד שאלות, חברים. טוב, הנקודה הבאה היא אפס, כן? אז בואו נעבור לאפס. טוב, אני צריך לחשב גבול מימין, גבול משמאל. אני מתחיל משמאל, כי אני הולך לפי הסדר, אבל מאוד לא משנה. בואו נראה.
בואו נרשום את הפונקציה ונחליט ביחד. זו הפונקציה. כשאנחנו שואפים ל-X, ל-0, סליחה, מהמינוס, X גדול או קטן יותר מ-0? קטן, אז באיזה תחום אני נמצא? בראשון. אז למה שווה הפונקציה בתחום הראשון? לא, רגע, לאט לאט. הפונקציה שווה לזה, נכון? אנחנו נמצאים ב-X'ים שמעט קטנים יותר מ... אוי, רוצה לקרוא אותה רק קצת. מעט קטנים יותר מ-0. רוצים, אפשר להוסיף את זה על, על השווה כנימוק מעל, מתחת, שאני לא מבין. ביחד שואפים ל-0 מהמינוס, ה-X'ים מעט קטנים יותר, ולכן אנחנו בתחום הראשון. האם יש בעיה להציב פה 0? אין בעיה להציב? מציבים. אמרנו, זה כלל 0 של גבולות. לפני כפל בצמוד ולפני whatever, כל מה שלמדנו, אם אפשר להציב, מציבים. טוב, אז 1 חלקי 1 זה אכן 1. מה יקרה אם נשאף ל-0 מן הפלוס? באיזה תחום נהיה הפעם? מה האמצעי, כן? הלמטה של, של הלמעלה, זה האמצעי, ובתחום הזה למה שווה הפונקציה? כל הזמן נרשום אחד, אלא אין בכלל מה להציז, כל הזמן אחד וזהו. כן? לפעמים זה פשוט, רק לפעמים אבל. צריך לבדוק את הערך בנקודה, כן? הגבולות החד-צדדיים שווים, זה אני מסכים, אבל מה הערך בנקודה עצמה? אולי זה כמו בסינוס איקס חלקי איקס, הנערף. אז מה הערך בנקודה, מה אתם אומרים? כשמציבים 0, אנחנו נמצאים בתחום הזה, אז זה פשוט זה, נכון? זה שוב פעם כל הזמן אחד, אבל צריך לרשום את זה, שוב. כי זה שהגבולות החד-צדדיים שווים לא אומר שזה רציפות, אולי זה סליקה עדיין, כמו שיש בדוגמה שהזכרנו היום בהתחלה, אז אחרי שהצבנו גם גבול מימין וגם גבול משמאל וגם ערך בנקודה והם שווים, אז אני יודע שזו בכלל לא אי רציפות. לא. היא... לא. או כן רציפות, אם בא לך. הנקודה חשודה, אבל לא כל חשוד הוא גם השם. הנקודה שלנו, אפס, בכלל לא אי רציפות. אתה רושם את זה? הנקודה X שווה אפס, איננה נקודת אי רציפות. כי הגבולות החד צדדיים שווים לערך בנקודה. נקודת אי רציפות היא נקודה שבה הגבול שונה מהערך. ואם הגבולות שווים, זה לא אי רציפות. הייתה חשודה, מה לעשות? זה התפצלה שם. בדיקה שחייבים לעשות, אי אפשר לוותר עליה. ולהגיד בראש קטן, מה זה רציפות, אתה לא רואה. צריך לבדוק. אבל אחרי שבדקנו, יכולים להגיד, וואלה, היא לא אי רציפות. כן. מאיזה סוג? מה השם שלה? קפיצה. אם זה גבולות חד-צדדיים שונים, קראנו לזה קפיצה. כמו שגם עשינו שבוע שעבר וזכרנו היום. שאלות נוספות על אפס? מה הייתה הנקודה הבאה? 2, אוקיי. אז מה קורה עבור 2? שוב, קודם כל מסתכל על הגבול משמאל, אחרי זה גבול מימין. זה עוד לא משנה, אפשר לגבול לבדוק הפוך. וככה נלך על הציר משמאל לימין. איפה הפונקציה? שוב אני מעתיק אותה, שתהיה לנו מול העיניים. אז כשבאים ל-2 מהמינוס, אנחנו קצת יותר קטנים מ-2, נכון? כלומר, אנחנו נמצאים בתחום הנעל. בתחום הנעל, הפונקציה שווה 1, אם כל הזמן 1, גם הגבול זה 1. אמרנו, לא כזה מעניין, תכניס. נהייתי מים מהקולה, בכלל, לבריאות חיים טובים. בכלל לא קר. לא מבין את הקטע הזה. אתה קורא לזה קולה. אני בעיה נגיד, אני בעיה עם פושעים, לא בעיה.
צריך להם ציפיות. כן, רואים פה יפה? אם מסתכלים על 2 מהפלוס, אז אתה נמצא בתחום שבו x מעט גדול יותר מ-2, יעני זה, וכאשר x גדול יותר מעט מ-2, יעני זה, אנחנו מציבים את הפונקציה הזו. וואלה, בפונקציה הזו, אם אתם טועה, אני לא רואה בעיה להציב 2, אז ברגע שאין בעיה להציב, מציבים, זה החוק הראשון, חוק האפס אפילו, של גבולות. לא יודע מי אני, לא יודע איך קוראים לי, אני יודע שאפשר להציב, מציבים. זה בנקר, אסור לשכוח את זה. מה זה? לא יודע, אבל זה לא אחד, נכון? אז הגבולות החד צדדיים שונים. רגע, יש פה מינוס 2, אתם אומרים, אני סומך עליכם. רגע, למה? למה לא, כן. מה? נכון. אם אני אראה, כן, מסדר לאט לאט. אז הגבולות החד צדדיים שונים. בנקודה x שווה 2 שונים, ולכן x שווה 2 היא אי רציפות מקפיצה, זה מסוג ראשון. שימו לב, דיברנו על זה גם שבוע שעבר באריכות. ברגע שזה סוג ראשון, קל וחומר סוג שני, ברגע שזה קפיצה, קל וחומר העיקרית, אין טעם לבדוק את הערך בנקודה, הוא מאוד לא יעזור. גם אם הערך בנקודה עצמה הוא 1 או מינוס 2 או בכלל משהו אחר, הוא לא יהפוך את הגבולות החסדיים לפתאום שווים, הם לא תלויים בו. אחרי התחלנו לדבר על גבולות, שגבול בנקודה וערך בנקודה הם לא חברים אחד של השני, זו שאלה ומתיחה. כן. כן, הדגשנו באריכות שבוע שעבר וגם הזכרנו פה יפה, בסיכה הגבול קיים, יש גבול, כמו למשל הדוגמה הזאת, ובקפיצה החד צדדים הם שונים. אם הגבול בנקודה שווה לערך בנקודה, זה רציפות. אם הגבול בנקודה קיים, אבל שונה מהערך, זה סליקה. אם הגבולות החסדים בכלל הם עצמם שונים, זה קפיצה. ואם אחד מאלה לא קיים, זה עיקרית. זה כל מה שאמרנו. שאלות על נקודה 2? לא, אז כן, זה יהיה פשוט סוג שלישי. ברגע שאחד מהם לא קיים או אין סופי, זה עיקרי. אמרנו, הקפיצה זה קיימים ושונים. אחד לא קיים, בעיה שלו. טוב, אחרונה חביבה, מה קורה עם 3? לבסוף, x שווה 3, אז גם פה, שימו לב שגם פה, אם נעשה את זה חכם, האמת זה לא משנה, כן? גם פה, כאילו, המכנה מתאפס והמונה לא, אז על אוטומט זה יהיה מסוג שני. אז x שואף ל-3 מהמינוס של fx שווה, אני אשאיר את הפונקציה שנייה שוב מול עיניים שאני רואה זאת, כששואפים ל-3, כמו שאני אומר את זה צד בעין, בעין כבר נמצאים בתחום הזה, ואז הפונקציה שווה ל-x חלקי הזה, והמכנה מתאפס והמונה לא, ושוב פעם זה אי רציפות מסוג שני, ואפשר תכלס להעתיק את המשפט מלמעלה, וזה חשוב, כמו שאמרנו, לא לרשום מה שלא צריך, אין סיבה לחשב ממש איזה פלוס אינסוף, אינסוף אינסוף, כי זה לא רלוונטי. מכיוון שהמכנה שואף לו לאפס. מה זה? זאת הדבר. כן, השמות שונים אותו דבר, רשמנו עיקרית, זאת אומרת, מסוג שני. כבר שהמכנה שואף לאפס והמונה לא, הגבול אינסופי, ולכן x שווה 3, היא נקודת אי רציפות עיקרית, או שהוא סוג שני, אם בא לך. סך הכל, הפעם המילה במקום, בואו נסכם, ותעשו את זה, בסדר? כי אז אם התשובה נכונה, בסוף אני לא צריך לבדוק את כל התרגיל, פשוט סוין וי. אחרי זה, אם התשובה לא נכונה, אני בודק. אז תעשו, תשמעו סיכום, זה טוב. אז נסכם, x שווה מינוס 1, ו-x שווה 3. נקודות אי רציפות מסוג שני. אי רציפויות, אומרים את זה ברבים, אני לא יודע. x שווה 0, הייתה בכלל רציפות, לא רלוונטית. x שווה 2, יצא מסוג ראשון. שוב, מסוג שני, אולי נרשום את השם שנקטנו בו יותר, עיקריות, ומסוג ראשון, קראנו לזה קפיצה.
רגע, מבין ראשון, אתה רוצה לקרוא מסוג. לא, באמת, זה שמות שהם לוקחים. אלעד. כן, שאלה מה... כן. אתה יכול בבקשה שוב להסביר למה 2 היא נקודה מסוג קפיצה? כן, אני מסביר אתכם כמובן, כן. למה 2 היא קפיצה? מי שמעתיק, תחכו שנייה. אנחנו מסתכלים על הנקודה 2, ואנחנו רואים שהגבולות החד-צדדיים בנקודה הם שונים. משמאל זה 1, מימין זה מינוס 2. נקודה שבה גבולות החד-צדדיים קיימים אבל שונים, קראנו לה קפיצה. סברנו שבוע שעבר למה, גיאומטרית מה יש שם? קפיצה, במינוס 1 ל-2 אני קפיצה. אבל אם אתה מציב את הנקודה שבה x שווה 2, אז זה יוצא לך תמיד מינוס 2. אז למה הצבת 2 מינוס ו-2 פלוס? הרי זה לא איזשהו משהו שמבטא לך את התחום הגדרה. מה זאת אומרת? אלה הגבולות החד-צדדיים, יותר מזה, זה פונקציה מפוצלת. אם כבר, אז כבר, דווקא הנקודות 0 ו-2 הם אלו שאני קודם כל אבדוק להם חד-צדדיים. אחרי זה מינוס 1 ו-3 אני אבדוק גם, כי בכל זאת אנחנו מחמירים, מסתכלים על חד-צדדי תמיד ליתר ביטחון. הנקודות 0 ו-2 הן נקודות שדורשות ממני אלעד, תבדוק חד-צדדיים שונים. הרי מהצדדים השונים של 0, מהצדדים השונים של 2, אני נראה אחרת. פה אני 1, משמאל ל-2, פה אני ה-x חלקי המחרבת הזה. אתה חייב לזרוק חד-צדדיים פה, אתה לא יכול אחרת. ככה אומרת לי הפונקציה, אני שאת שומע אותה. אז הרעיון הוא שאנחנו תמיד בודקים את החד-צדדיים, ואם הם שונים, אז יהיה רציפות קפיצה, שישה גדרנו. אם אחד מהם אינסופי או לא קיים, עיקרית. ואם שניהם שווים, רק הערך בנקודה עושה בעיות, כמו הסינוס x על kx, אז היא סליקה. תודה. שאלות נוספות על הדוגמה שעשינו פה, חברים. כן. לא, לא, ברגע שאחד מהגבולות הוא אינסופי או לא קיים, לפי איך שהגדרנו, הסיפור נגמר, זה עיקרית. זה שנקודה לא בתחום הגדרה, זה לא אומר שהיא עיקרית או משהו. אתה צריך לבדוק כל גבול לגופו. אם כבר אחרי גבול אחד יש לנו תשובה, וגבול לא קיים ואינסופי זה תשובה, זה עיקרית, זה סוגרים פה, אתה צריך לבדוק את זה. לא, שוב, אם אחד מהגבולות יצא אינסופי, את כבר יודעת שזה עיקרית, לא צריך יותר. אפס חלקי משהו, זה אפס. זה אחלה מספר, כן. מספר ככל המספרים. עוד שאלות? אז אני רוצה לעשות שתי דוגמאות, שיש לכל אחד מהן איזה קאץ' כאילו, בדגש של המפוצלת, כי כאילו תחום הגדרה אנחנו רואים. הנה המכנה, בעיקר מכנה, כן? הנה המכנה, ואם צריך אז הנה השורש, והנה הלן, והנה הבלגן, אבל... מפוצלות, כאילו אנחנו מצפים לראות נקודה שבה הפונקציה מתפצלת בעיניים. כן, אנחנו רואים 2. וואלה, הנה 2, פה אני אבדוק את 2. מה שאני רוצה להדגיש בשתי הדוגמאות הבאות שנעשה, זה שא' פיצול וב' אי רציפות של קפיצה, יכולה להופיע, אם ממש מתעקשים, גם לא בפונקציה מפוצלת פחות מפורשת. אז אני רושם פה שנייה דוגמאות נוספות, ומוכוונות למטרה הזו, של לשים לב שפיצול יכול להתחבא, וזה, אז אחד, לפעמים, הפונקציה במחאות מחביאה פיצול, למרות שלא רואים אותו, כשיש לנו ערך מוחלט, למשל, סתם איזו דוגמה שבא לכם, בואו נסתכל על הפונקציה הבאה, איזה פולינום אתם אוהבים? פולינום, פולינום. x בריבוע, מה אתם אוהבים? x בריבוע? עוד אחד, זה תמיד חיובי, זה לא טוב לי. זה צריך מוחלט. x בריבוע, פחות אחת, בסדר? חלקי ערך מוחלט של x בריבוע פחות אחת. וואלה, הפונקציה לא מפוצלת, כאילו. פחות לא רשומה ככזו, אבל אין מה לעשות, בא גזעני, לא יודע, רואים ערך מוחלט, חושדים בו. ערך מוחלט הוא תמיד מפוצל גם אם הוא לא מראה את עצמו ככה. יש עוד פונקציות כאלה, שאנחנו לא יודעים אותה פה בקורס הזה, הן יותר מתקדמות, יש עוד פונקציות כאלה שרשומות כזה בסימן אחד נחמד, ואין לי את הסוגר המסולסל, אלה פונקציות מפוצלות, גם אם הן לא מראות את זה. ודיברנו על ערך מוחלט, איך מסרטים אותו לפני אי אז כמה וכמה הרצאות, אני לא באמת זוכר, לזה אני אומר את המשפטים האמורפיים האלה, נראה לי זה היה בהרצאה 5, אבל תקנו אותי אם אני טועה. אנחנו
יודעים שערך מוחלט, כן, גם אם הוא לא נראה כך, ערך מוחלט הוא תכלס פונקציה מפוצלת, שהרי, עזבו שנייה את ה-F עצמה, נטו המכנה, בואו נסתכל שנייה על המכנה, מכנה, ערך מוחלט של X פחות 1, אנחנו יודעים מה זה, זה הביטוי עצמו כשהוא חיובי, הרי ככה עובד ערך מוחלט. הביטוי עצמו כשהוא חיובי, שוב על כל זה דיברנו, אני לא זוכר בדיוק באיזה הרצאה מספר, אבל זה בהחלט דובר. זה הביטוי עצמו כשהוא חיובי, ואני עושה פה רווח כדי לרווח, גם פה נעשה רווח כדי לרווח. X בריבוע פחות 1 שזה חיובי, ומינוס שלו כשהוא שלילי, כדי להפוך אותו חזרה לחיובי. כן, הרי מה הערך המוחלט של מינוס 3? מינוס מינוס 3. זה בית חלוט. כנראה שעדיף לעשות הרווח פה וזה, כי זה יותר ארוך. ככה עובד ערך מוחלט, לא משנה מה הביטוי. אני רושם, זה הביטוי עצמו כאשר הוא גדול מאפס, ומינוס של הביטוי כאשר הוא קטן מאפס. שוב, על כל זה כבר, על כל זה כבר נאמר. גם אמרנו שאתה שווה אפס, תשים איפה שבא לכם. כי אפס, מינוס של אפס, כל אותו דבר. כמובן שפונקציה מפוצלת לא נראית ככה, אני צריך שהתחום מדבר על X, לא על X בריבוע פחות 1. אבל מזל שלמדנו לפתור אי שוויוני מתישהו, בתרגולים, וכמובן שגם ספציפית פה זה משהו פרבולה, אפשר לצייר אותו ולראות איך הוא פותח איפה או לא. X בריבוע פחות 1, מתי הוא גדול מ-0? או? יכולים הרי לפרק לפי כפל מקוצר, זה אני זוכר שאמרנו בהרצאה הראשונה שעשינו אותה ללוח עוד, אפשר לרשום את זה בתור x ועוד 1 כפול x פחות 1, וזה קורה או ש-x גדול מ-1, ואז שני המוכפלים פה חיוביים, או ש-x קטן ממינוס 1, לא, מינוס 6 תציבו, ואז שניהם שליליים, כן, ואז x גדול מ-1, או נעשה את זה הפוך, x קטן ממינוס 1, או סימנו ככה את הסימון של O. בהרצאה הראשונה זוכרים, או שלא סימן את זה ככה. כמו שם בעברית, נאמין. או... זה פה רווח. או... x גדול מ-1. אם הוא לא עושה לי איקס גדול מכאן אפילו. משהו זה פשוט בנפרד, נו, סטנטי. המסלרים. מה? הוא מצבנתי. למה הוא רוצה שם את האור בחוץ? נחל. המסלרים איתי, הוא לא מבין שאני מחליט. מכירים את זה שהמחשב חושב שהוא... זה התחום שבו זה לא שלילי, לא שזה מתחת למינוס 1 או שזה מעל 1. טוב, אם זה התחום שבו זה חיובי, מתי זה התחום שבו הוא שלילי? זה כל השאר, נכון? כל שאר התחום, x בריבוע פחות 1 הוא קטן מ-0, כאשר x נמצא בין מינוס 1 לבין 1, ואנחנו יכולים לרשום את הפונקציה, שוב, אפילו לא את האפוד, רק את המכנה באופן הבא. תכלס, למה שווה המכנה? המכנה, יש בו שני פיצולים. במינוס 1, פתאום מפלוס הוא נהיה מינוס, ובאחת, שוב פעם, ממינוס הוא חוזר להיות פלוס, אז את המכנה אני יכול לרשום תכלס באופן הבא. לרשום אותו עם שני פיצולים, כלומר עם שלוש שורות. זה x בריבוע פחות 1. כי זה חיובי כש-x קטן ממינוס 1, תכף אני ארווח פה על דאגה, ואז זה נהיה פתאום מינוס, בין מינוס 1 לבין 1, ואז זה חוזר ונהיה פלוס, כאשר x גדול מ-1. ושוב, את השווה, תכלס עושים אותו שבל. נרווח פה שנפיל בין הפונקציה לבין הפונקציה. אלן? בפועל כן. כן. לא משתמשים אבל בכל הפונקציה, כאילו רק במחנה? אז אני אומר, רגע, קודם כל אני אסתכל רק על המחנה.
קודם כל. אחרי זה נבין איך מערבים את כל המונה, את המונה ואת כל שאר החברים שלו. אוקיי. כן. כי בפועל יש שלושה תחומים. נכון? מה קורה כש-X קטן ממינוס 1? אז הוא חיובי. בין מינוס 1 ל-1 הוא שלילי, ומאחל מ-1 הוא שוב פעם חיובי. אם רוצים לצייר, הפרבולה נראית ככה. תציב לו עוד החצי, מה תקבל פה? משהו שלילי. אתם רואים, אפילו שני פיצולים. הערך המוחלט יכביל, לא אחד. הוא יודע לעשות את זה, צריך להיזהר ממנו. באופן כללי, ערך מוחלט, לא רוצה סתם להגיד באופן גורף, כי מתמטיקה שום דבר לא עובדת, תמיד שיוצא מן הכלל, אבל בדרך כלל נפצל אותו לפלוס ומינוס שלו, קשה לעבור איתו כשהוא עם הסוגריים האלה, החמודים שלו בפני עצמו. עכשיו, מה קורה אם נכניס את המכנה? אז בואו פשוט נכניס את זה למכנה, כן? אז כעת, אם מסתכלים על מה שקראנו לו F מקודם, זה הדבר הזה, אז המכנה, אנחנו יודעים איך הוא מתנהג. בהתאם לפיצול פה. רק המונה הוא זה שמשתנה, נכון? וכל פעם המכנה יהיה אחר, המונה כל הזמן X בריבוע פחות 1, אז פה המכנה הוא כזה, פה המכנה זה דווקא המינוס מסכן. ופה המכנה זה שוב פעם אותו דבר. אם זה היה המכנה, אני פשוט שם אותו במכנה. זה שהתפסף לי מונה או whatever, זה לא משנה, היה לי על כל זה סינוס, שם על כל זה סינוס, לבריאות. מה שהתפצל זה, מה שמפוצל, מה שמתנהג אחרת זה המכנה, וזו ההתנהגות האחרת, המתפצלת של המכנה, פה רשם את זה מפורשות. שם אותו במכנה. המונה כל הזמן אותו דבר, x בריבוע פחות 1, אני רושם כל הזמן אותו דבר, x בריבוע פחות 1. אני מציג את הערך מוחלט כפונקציה מפוצלת. דורש ממני לפתור אי שוויון. לפתור אי שוויון היה אמור להיות בתרגולים מתי, בתרגול 2 או 3 משהו כזה. אז אחרי שפתרתי את האי שוויון, אני רואה מתי זה חיובי ומתי זה שלילי, מכניס אותו לפיצול. במקום לרשום את זה, רושם מפורשות מה זה אומר על X. יש לנו פה שני מעברים מפלוס למינוס. כי הפונקציה עוברת מפלוס למינוס ואז שוב ממינוס לפלוס. אז אלו שני פיצולים. עכשיו כשזה הערך המוחלט, אני יכול לקחת אותו ולשים אותו במכנה מתחת ל-x בריבוע פחות 1, כמו שהפונקציה שלנו אומרת שאתה עושה. אבל נגיד שאתה תסתכל על שני משוואות, איך אתה רואה שהמכנה הוא שלילי נגיד, אז שוב, איך פותרים אי שוויון, זה אמרנו היה בתרגול, אפשר לצייר את הפרבולה, לראות איפה הוא חותך, לראות איך מסכים את זה שלילי, כל מיני שטויות וטריקים. הרעיון הוא שפה הדברים מצטמצמים די יפה, נכון? הרי מה זה x בריבוע פחות 1 חלקי x בריבוע פחות 1? זה 1, כן? אם כבר, אז כבר, אני יכול לקחת את הפונקציה הזאת ולרשום אותה באופן הרבה יותר פשוט. פה זה 1, פה זה מינוס 1, זה מספר חלקי המינוס שלו, ופה זה שוב פעם 1. רוצה לחוק את זה רק כזה? אז הפונקציה x בריבוע פחות 1 חלקי ערך מוחלט של x בריבוע פחות 1 זו דרך מאוד מפונפנת להגיד אני 1 פה ומינוס 1 פה. ואתם ממש רוצים לדייק? אז תגידו לי אלעד, רגע, רגע, פשוט משחק. אתה לא יכול להציב אחת בפונקציה הזאת, נכון? מה יקרה למכנה? אז מה אנחנו צריכים לדייק? אי אפשר לרשום פה שווה, נכון? צריך לרשום גדול ממש. אולי גם נעיר את זה בכתב, כי אם רוצים לדייק, בכל זאת, מתמטיקה מדי פעם, כדאי לדייק, אז נשים לב, נשים לב שהשווה, מהקטן שווה, כבר איננו, אי אפשר להציב אחד או מינוס אחד, אנחנו מאפסים את המכנה.
הסתכלתי על המכנה בפני עצמו, בלי לחשוב עליו כעל מכנה, אין בעיה להציב פה אחד, משהו בתחילת. קבלים אפס. כנראה כמובן מינוס אחד. שכי אי אפשר, כן. ברגע שהוא במכנה, אז שוב. לא יכול שמכנה יתאפס. חרם. אבל למעלה זה מדי פעם חיובי, מדי פעם שלילי. גם, לקשור לערך המוחלט, ברגע של ערך מוחלט הוא יעשה בעיות. אין לך לסבן את זה. מכנה, מונה, ואנחנו רואים שיש פה באמת שתי נקודות. כן, אנו רואים, שתי הנקודות, מינוס אחת ואחת, הן אי רציפות של קפיצה, כן? מסוג ראשון. פעם אני בא אני אחד, פעם אני בא אני מינוס אחד. ואם רוצים אפשר גם לסרטט את זה בוולפרם או בתוכנה אחרת שאתם אוהבים, כן? גוגל ספור היום הוא יבין מה אני רוצה. פלוט, כמובן שזה בעברית קודם כל, פלוט x בריבוע פחות אחת חלקי האבס, יעני אבסולוט ואליו של x בריבוע פחות 1. אתה מבין מה רציתי? אי, זה לא חלקי טוב, הוא לא חלקי כזה, הוא חלקי כזה. בוא נראה. אה, יפה. אז הנה הפונקציה. בין מינוס 1 ל-1 היא שווה למינוס 1, ומעל 1 מתחת למינוס 1 היא שווה ל-1, כמו שגם רשמנו, כן? אלגברית. וככה זה נראה גיאומטרית גרפית. אנחנו רואים שיש שתי קפיצות בשתי הנקודות שבהן הפיצול מתרחש. ושוב, מראש לא ראינו פיצול, אבל ערך מוחלט אני מפרק אותו לפי תחומי החיוביות והשליליות כדי לקבל, אין מה לעשות, את הפונקציה במרכאות עצמה, בלי התחפושת, בלי המחפושת. נחזור אז ללי, יש שאלות על הציור הזה? שאנחנו חוזרים? בואו נחזור. אז זה דבר ראשון שרציתי כדוגמה נוספת מוכוונת מטרה. המטרה הייתה להראות שערך מוחלט צריך להיזהר ממנו, תמיד לפצל אותו, והוא בדרך כלל יחבי נקודות חשודות. אם אחרי זה כמו האפס מהדוגמה הקודמת בודקים ווואלה בכלל לא יהיה רציפות, הגבולות שווים והכל בסדר, אז הכל בסדר, אבל פחות חשודה, משהו צריך לבדוק. מה תהיה התשובה? זה תלוי במה בדקנו ומה יצא לנו. שאלות נוספות על מה שעשינו פה? אז דוגמה שנייה שאני רוצה שתהיה מוכוונת מטרה זה שנשים לב, עד עכשיו כל הדוגמאות שלנו היו דוגמאות שבהן אי רציפות קפיצה נבעה מפיצול. ראינו פיצול בפונקציה, אז בדקנו את הצדדים ויצאנו גבולות חסדיים שונים. נקודות של אי רציפות קפיצה, כן, נקודת קפיצה יכולה לצוץ, לקרות, להתרחש גם כאשר הפונקציה לא מפוצלת. למשל, בואו תסתכלו על הדוגמה הבאה, מישהי ניגשה לה סוף השיעור הקודם, הראיתי לה את זה, אמרתי נעשה את זה לכולם. 1 חלקי 1 ועוד e בחזקת 1 חלקי x. אתם לא אוהבים e, אפשר מספר אחר. איזה מספר? 4 זה טוב, אוקיי. יש פה כמובן נקודה חשודה אחת כאי רציפות. מי הנקודה הזו? אפס, נכון? מאפס את המכנה של המעריך, עושה בעיות. הדבר הזה, שימו לב, מסמך שמה שאמרנו אי אז, זה כבר לפני כמה רצות באמת, על פונקציה מעריכית לעולם לא יתאפס, כי מעריכית תמיד חיובית. הארבע הזה תמיד מעל אפס, פלוס אחד בטח שהוא מעל אפס, המכנה הזה אף פעם לא יתאפס. הנקודה
החשודה כאי רציפות היא x שווה 0. עכשיו, מה קורה כשבאים שמאל לנקודה ומה קורה כשבאים מימין? פה אני אצטרך להידרש לסימנים של הפלוס מינוס אינסוף, כי המכנה מתאפס. fx במכנה הוא מתאפס. זה חשוד לי כתחום הגדרה. התחלתי לומר, פונקציה מעריכית שהצגנו אותה, לא זוכר מתי זה היה כבר, אנחנו ראינו. כאשר שואפים לאינסוף היא הולכת לאינסוף, כאשר הולכים למינוס אינסוף היא הולכת לאפס. אני רוצה לרשום את זה שנייה בצבע אחר, בצבע הבא לכם, ורוד, יש פינק, יש ויולט, יש מגנטה, יש מלא ורודים. אוקיי, נראים, רואים אותו? רואים? אוקיי, אז נזכור ש... אני רושם את זה בכתיב הלא מסודר, הכתיב הסימון הלא פורמלי. אם אתם מושמים אינסוף, כמובן שזה יהיה בעברית, ופונקציה מעריכית שהבסיס שלה גדול מאחד, היא שואפת לאינסוף. אם אתם שמים מינוס אינסוף, מה קורה שהולכים שמאלה עם הציר כל הזמן, לאן היא הולכת ומתקרבת? לא, היא תמיד חיובית, היא מתקרבת לאפס. חוקי חזקות, כן, 1 חלקי 4 ב... מה קורה? מה זה? בדוגמה הקודמת? כי אני רואה פה שהפונקציה מתנהגת אחרת, פה זה אחד, פה זה אחד. שונה מקפיצה. מה יקרה אם נשאף אז לאפס מהפלוס? בואו נחשב את הגבולות החד צדדיים. מה זה? אחד חלקי אפס, מה זה? או מינוס, תלוי מאיפה באים, נכון? אני לא יודע, הכל חשוד, אנחנו צריכים לבדוק. לא, לאט לאט, אנחנו צריכים לבדוק הכל, אין מה לעשות. אז הגבול כשבאים לאפס מהפלוס, אוי, למה הוא שווה? כאשר x שואף לאפס מהפלוס, לאן ה-1 חלקי x שואף? מסכים איתכם. פוך. כאשר, נו, x שואף לאפס מהפלוס, 1 חלקי x שואף לאינסוף. לכן, 4 בחזקת 1 חלקי x שואף לאינסוף, כמו שהזכרנו פה, ולכן 1 חלקי אינסוף, שזה הפונקציה שלנו, לאן זה שואף? 1 חלקי אינסוף, רואים פה יפה, הולך לאפס. כלומר, הגבול פה מימין הוא אפס. אפשר לשאול את זה פשוט בכתיב מתמטי פה, כן, ולא בעברית פה, אבל אני רוצה שנראה את זה מפורשות. פה אפס פלוס, כן, זה משנה את הסימן של האינסוף. לא, זה כבר הולך פת לי מה הפלוס, אני מסתכל שהוא אפס. כן, מסתכל שהוא אפס. מה יקרה אם נסתכל מימין, סליחה, זה מימין, מה יקרה אם נסתכל משמאל? טוב, גם נפעיל את אותם השיקולים. כאשר x שואף לאפס מהמינוס, 1 חלקי x לאן שואף? 1 חלקי 0 זה אין סופי, אבל מה הסימן? מינוס הסוף, יפה מאוד, תלוי בסימן של האפס שלנו. לכן, ופה ה-4 מתנהג אחרת. כאשר המעריך שואף למינוס הסוף, לאן ה-4 שואף? אפס. הארבע בכלל שואף לאפס, וואלה, כשהוא שואף לאפס, אין בעיה להציב אותו במכנה. אז האחד חלקי, אחד ועוד, ארבע בחזקת אחד חלקי איקס, שואף לאפס.
מסתובב ל-1 חלקי 1 ועוד 0, בכלל 1. כלומר, הגבול פה הוא 1. נשמח כל החוקים שאנחנו מכירים, כל הפונקציה כבר הצגנו לפני כמה וכמה הרצאות. גם הפונקציה הזו, 1 חלקי 1 ועוד 4 בחזקת 1 חלקי x, לא פונקציה מפוצלת. היא גם כן, כבר קפיצה. היא גם לא מחביאה פיצול. זה לא שזה ערך מוחלט, שהוא בעצם כן סוגר מסוסל כזה מצד שמאל. זה לא פונקציה מפוצלת. אבל הגבולות החד-צדדיים שונים. איכשהו פה קיבלנו 0 מפלוס ו-1 מן המינוס, וזה יכול לקרות, לכן אמרתי, נקודה הקפיצה יכולה להתרחש גם כשהפונקציה לא מפוצלת. אין ספק שאם רוצים טיפה להתפקס, אז כנראה שזה קורה בסיטואציות האלה, שיש לי מעריכית כזה שעושה בעיות, אבל בתיאוריה זה יכול לקרות, צריך לחשוש, אז קיבלנו שבנקודה x שווה 0, הגבולות החד צדדיים קיימים אבל שונים, ולכן x שווה 0 היא אכן נקודת אי רציפות קפיצה של הפונקציה 1 חלקי 1 ועוד 4 בחזקת 1 חלקי x. משמיעים לנתיר המוזיקה הזאת? אני לא יודע מה זה אומר, זה כן או לא? לא? אבל אומרים שזה עוזר, לא? חברתם כבר או... אתה רואה בו חבר או נטל? כמו רוב מערכות היחסים, רוב נהנה. אני אשתדל, אבל זה, כאילו, מבקש מזה, אבל זה כמו התרגילים שיש לכם עכשיו. כן, אז בוא נגיד, זה מספיק קשה גם ככה, לא? אתם רוצים יותר קשה, אין בעיה, תגידו. מה שצריך, סדר אתכם. למה? כן, אני פשוט לא מסכים עם הרק ועם הפשוט, זה לא קל לעשות את זה. לוקח זמן. אם זה קל לכם, אז נצטרך להתקדם. לא רוצה. שלום נוספות, חברים. לא, רק באפס. באפס הגבולות הם שונים. מימין זה אפס, אני מנסה, אני חושב שזה יהיה ימין שלך, שמאל שלי. ימין זה אפס, ושמאל זה אחד. למה? יצא לי שהפונקציה שואפת לאפס. ובאפס מינוס יצא לי שואפת לאחת. לא, לא, לא. ארבע בחזקת אינסוף זה אינסוף. ארבע בחזקת אינסוף זה אפס. כמו שדיברנו על פונקציה מעריכית. אבל הפונקציה היא לא רק ארבע בחזקת. ארבע בחזקת הוא חתיכה אחת מתוך כל הפונקציה, נכון? וזה משפיע על הפונקציה, אם ה-4 הולך לאינסוף, אז המכנה הולך לאינסוף, וכשהמכנה הולך לאינסוף, לאן הולך לשבת? לאפס, כמו הכללים שניסה לפני שבועיים. ואם 4 הולך לאפס, לאן הולך המכנה? ל-1, 1 חלקי 1 זה 1. הפונקציה היא לא רק ה-4, חתיכה אחת ממנה זה ה-4 הזה. ה-4 הוא גורם לבעיות, כן? ואם כבר אז כבר ה-0 גורם לבעיות. אבל הגבולות הם חד צדדיים. למרות שהם שונים, הם קיימים, זה לא אינסוף או מינוס אינסוף. זה לא מסוג שני עיקרי, זה מקפיצה. זה שאלות נוספות? אוקיי, אני רוצה להעיר הערה ואז נוכל להתקדם להתחיל את נושא הנגזרת.
ומתישהו, לא היום, לא פעם הבאה, אולי, נראה, נקשר גם בנגזרת לגבולות, לחישוב גבולות, זה מעניין, אבל לאט לאט. הערה, אמרנו פעם קודמת, הצגנו בשיעור הקודם את הפונקציות הטריגו ההפוכות שמקיימות, לא יודע, למשל, אני רוצה לשאול את הכל פונקציה, כן. בואו נשאול את זה על ארק טנגנס. טנגנס של ארק טנגנס, או הפוך אם בא לכם, זה פשוט X, נכון? הם כאילו מבטלים אחד את השני. זה מה שאמרנו פעם קודמת, לא תשיבו פה אחד, אני ארף תעשו עליו, זה כך יתבטל וזה יופי, ולא נכנסנו לעומק, כן, אמרנו שאפשר לדבר, מתי זה קורה, מתי זה לא קורה, אנחנו מכירים עוד שתי פונקציות שעושות את זה, כן? על סמך חוקי הלוגריתם, כן, או שנייה, לפני, במובן מסוים, פונקציה וההפוכה שלה, מה שאני קורא גם הופכית אם רוצים, מבטלות זו את זו. אנחנו מכירים זוג נוסף של פונקציות כאלו, פונקציה מעריכית והלוגריתם. אנחנו מכירים פונקציות נוספות שמבטלות כך זו את זו, הפונקציה המעריכית a בחזקת x והלוגריתם לוג על בסיס a של x, שהרי מתקיים, לא זוכר מתי דיברנו על חוקי לוגריתם וחוקי חזקות, זה היה פעם, אם אתם שמים לוג של a על ax אז הם מבטלים אחד את השני, משאירים אותנו עם x, כמו שטנגנס וארק טנגנס מבטלות אחד את השני, משאירות אותנו עם x, לוג ומעריכית מבטלות אחת את השנייה ומשאירות אותנו עם x, לכן אפשר לומר שהפונקציה a בחזקת x והפונקציה לוג של x על בסיס a, ברך ל-x למעלה בטעות, אני לא רוצה אותו למעלה, אני רוצה אותו פה, הן הפוכות זו לזו. באותו האופן שהטנגנס והארק טנגנס הפוכות זו לזו, אם אני שם אותן אחת על השנייה, אחרי שהאבק שוקע נשאר רק עם x, זה מה שקורה היום למעריכית וללוגריתם, אם אני שם אותן אחת על השנייה, בסוף נשארים רק עם x, בעצם ככה הגדרנו את המושג הזה של פונקציה הפוכה, כדי לסגור את הפינה של ההערה הזו, רציתי כבר שבוע שעבר, אבל לא בסוף, בסוף לא הספקתי בסוף, כדי עיקר, אתם כבר מכירים פונקציות הפוכות, לפני שאלד אמר לכם ארק טן ובלגן, גם לן וגם לוג וגם a וזה, הם פונקציות הפוכות זו לזו, המעריכית וכנגדה הלוגריתמית, אנחנו יודעים, עוד מבית הספר, שאת הפונקציה ההפוכה של f מסמנים f מינוס אחת. פה במחשבון מה רשום? לא ארק סינוס. רשום הסינוס בחזקת מינוס אחת. ואנחנו יודעים שזה לא אחד חלקי סינוס. סימון טיפה דו משמעי, כן? אחד חלקי, בכל זאת, חלקי חזקות, אבל לא. כשמדובר בפונקציה, מדובר על סימון של פונקציה הפוכה. טנגנס עם ארק טנגנס, סינוס עם ארק סינוס, אבל תכלס עכשיו, מעריכי עם הלוגריתם. ולכן אפשר לומר שאם fx זה a בחזקת x, אז f מינוס 1, הפונקציה ההפוכה, זה הלוגריתם המתאים. וכמובן גם להפך, כן? כי ההפוכה זה מידו בזוגות. טנגנס, הפוכית של ארקטנגנס ולהפך. מבחינת סימונים, אפשר לחשוב על לוגריתם כעל הפוכה של המעריכית, ועל המעריכית כעל הפוכה של הלוגריתם, ואם עושים f ב-f מינוס 1 או f מינוס 1 ו-f, הן מבטלות זו את זו, משאירות לנו את x. מתמטית, הקשר הזה, א', שוב, דורש הרבה עבודה של הגדרה, שאנחנו מחליקים אותה יפה יפה, מתי בכלל יש הפוכה, אם יבטיח שיש, יבטיח שאין, ואם אין מה זה אומר, אם יש מה זה אומר, וכל הכיוצא בזה, אבל לא, עזבו את הבסיס. אפשר להשתמש הרבה בפונקציה ההפוכה, כדי להסיק על הפונקציה עצמה ולהפך. כלומר, אם הפונקציה אמרנו בשיעור שעבר, ארק טנגנס, היא פונקציה נחמדה יחסית, כל הזמן עולה, עוברת באפס, לא עושה בעיות,
בניגוד לטנגנס, יש לה הרבה תחום הגדרה ובלגן, אז הרבה פעמים יהיה נוח לומר דברים על ארק טנגנס, ובהם להסיק על טנגנס, במקום להגיד את זה ישר על טנגנס, שהיא פונקציה בעייתית. אני לא יודע עד כמה אנחנו נתקל בבעיות כאלו, במהלך מה שנותרנו מהסמסטר, לא נותר כזה הרבה, אם תחשבו על זה, אבל כל זאת כהערה, אם כבר מדברים על זה של לוג ו-A, הם הפכות זו לזו, ולא רק טן וארק טן, וכל הבלגן, אז אפשר גם להעיר בקצרה שאחד הסימון זה גם תופס. ההערה הזאת, שוב, אני אומר, לא מתקדמת יותר מדי לאיזשהו מקום מעבר למה שכבר רשמתי פה, לא מבחינת שימוש טכני, ואפילו מבחינת שימוש של איזה הסבר יותר תיאורטי שאני אדרש לו בהרצאה, אבל אם כן הצגנו את ארק טנגנס ואת מושג הפונקציה ההפוכה, כן ראוי, וכך יאה וכך נאה, להציג גם את מושג הפונקציה ההפוכה בקשר בין מעריכית ללוגריתמית. רציתי לומר את זה שבוע שעבר, אבל עושים דברים אחרים, אז לא הספק. שאלות על ההערה הזו? אוקיי, איזה יופי. אפשר להתקדם אז לנושא של נגזרת. אני לא יודעת כמה... מה? כן, אני לא יודע, כל אחד מתאים מה שהוא אוהב. הגענו לבגרות, ואפשר לדבר על נגזרת. ויש לנו עוד רבע שעה ברוטו, שזה פחות בנטו. אנחנו נדבר בקצרה מה שנספיק. יש לנו, אם אינני טועה, אם כן, אז תקנו אותי. חוץ מההרצאה שכבר מסתיימת עוד שלוש הרצאות בסך הכל. נראה לי שכולן תחסי הנגזרת, אבל נגזרת זה נושא רחב מן ים, אנחנו מכירים הרבה דברים בית הספר, קיצון, פיתול, כל הטרלול, חקירה, זה הכל נגזרת בעצם, ועוד דברים שנראה פה, שפחות היו בית ספר, כן? פחות דברים טיפה להרחיב ולהעמיק, מעבר למה שראינו שם, שאפשר לדבר בכיף הנגזרת גם 10 הרצאות, אז 3 או כמה שלא נשאר לנו, זה בהחלט מספיק, כאילו נגזרת מספיקה כדי למלא את ההרצאות, אז מה זה נגזרת, חברים? בואו תאמרו לי מהבית ספר. לא ש-X בריבוע זה 2X, מה תכלס נגזרת מתארת? יפה. אז אמרנו, איך אומרים נתון אבל בשפה יפה של מתמטיקאים? תהי, תהי, פונקציה. אנחנו יודעים בית הספר, שהנגזרת בנקודה A, כלשהי, שמסמנים, לא יודע, F tag, נכון? זה הסימון שמובעים? יש סימונים אחרים, אבל לא צריך כרגע אחרים. היא שיפוע משיק לגרף הפונקציה F בנקודה הזאת, A פסיק F של A. ככה לימדו אותנו. ככה מישהו זכרה יפה, מנחה שגם רובכם זכר יפה. איך ניגשים להגדיר את זה מתמטית? יש כאן בעיונת קטנה. בואו נסתיה, נסרטט משהו, לא כזה חשוב מה זה, אבל רק שיהיה, שנראה מה בעיונת. לוח לבן. לא צריך צירים, תכלס. אפשר ציר אחד, ציר ה-X שיהיה. גם את זה לא חייבים. יש לי ציר ה-X, יש לי איזה פונקציה F, בסדר, זה F, ויש לי פה איזושהי נקודה A, מה שאומר שעל גרף הפונקציה שוכנת לה בשלביו השופי, הנקודה A פסיק F של A. זרמו איתי שתבין קצת שלך. המשיק אמרנו לגרף הפונקציה, כמובן שאני לא מדייק בציור, הכל פחות או יותר כזה חפרי, בואו נצא אותו בצבע אחר, זה צבע בא לנו, בואו בודי. נעשה אותו ככה, וטיפה נקרב אותו, שישיק כזה, וכמה טוב ואיזה כיף, נראה ככה, בסדר? סבבה. עכשיו נפתח אותו גם אם רוצים. זה המשיק. נשווה טיפה להזיז את הנקודה הקטנה הזאת, לא יודע, שהיא אשכרה השיק בנקודה ולא במקום אחר. בסדר, יאללה. לא, קודם זה היה טוב, כן. עדיף ככה וזהו. בוא נסתבך, ניתן פה איזה טק. טוב, נו, כאילו, הוא טבעה מפספס את הנקודה, אבל לא משנה. בוא נקרא עולם משיק בעברית. כל הבקרים האלה נספרים אותי. זה המשיק.
הקוף הזה חורט לי מדי. whatever. ניסית. אתם טוענים שהשיפוע של המשיק, שיפוע מסננים ב-M, נכון? כך עושים בבית ספר, M? איזה שיפוע. לא יודע למה עוד M, אבל זה מה שהם משמנים, בסדר? זה F tag של A. רוצים לחשב את הנגזר. אבל מתמטית, להסביר למה מה שנרשום זה הנגזרת, ולא סתם X ריבוע הופך ל-2X, זה מה שאנחנו מכירים בבית ספר. כדי לחשב שיפוע, לכמה נקודות אנחנו צריכים? שתיים. אבל כמה נקודות יש לנו? רק אחת, אנחנו מכירים. אז איך התרחש הקסם הזה? שם יצאו נקודה אחת, מוצאים שיפוע. יפה. יש לך חיוך שידעתי בראש. איך אנחנו מוצאים שיפוע ויצאו נקודה אחת? כולם מסתכלים על נקודה אחת. אנחנו מסתכלים על שתי נקודות. אחת, מעט. קרובה, או מעט החוקה, כן, הרבה קרובה, לנקודה שלנו. אז בואו שנייה נחזור ללוח הלבן. כדי לחשב שיפוע, אנו זקוקים לשתי נקודות. נכון? שנייה, רק לאט. שיפוע, שיפוע הקו הישר בין הנקודות. x1, y1 ו-x2, y2 הוא m שווה y פחות y חלקי x פחות x. זה הגדרה של שיפוע. כמה זזתי ב-y ביחס לכמה זזנו ב-x. שיפוע גדול זה עלייה תלולה, שיפוע קטן עלייה מתונה, שיפוע ממש קטן עלייה תלולה אבל למטה, ירידה בעצם, עלייה למטה קראתי לזה. יש לנו רק נקודה אחת. עוד בשבר. מה נעשה? אמרו פה יפה. נסתכל על נקודה שקרובה לנקודה שלנו, ונשאיף אותה, כלומר נחשב גבול, אל הנקודה שלנו. כלומר, אם הנקודה שלנו היא A, F של A, שימו לב, הנקודה היא ה-A, כן, בפועל, זה מסתכל לגרף הפונקציה, זה גם את ה-F של, מה שחשוב לי בשאיפה, כמו שדיברנו כל הזמן, זה ה-X, ה-X הוא זה ששואף, ואז הפונקציה המסכנה זזה איתו בהתאם לאיך שהיא מסגרת, אז הנקודה שלנו היא A, F של A. ולכן, אפשר לתאר נקודה קרובה כ-A ועוד איזה משהו, איך נקרא לה משהו הזה? אז נהוג לסמן ב-H, אפשר גם T, אמרנו T זה חבר אמיתי, כל אחד האותיות שהוא אוהב, H ו-F של A ועוד H, כאילו A ואני טיפה זז עם איזה H קטן, ואנחנו רוצים שהנקודות יתקרבו זו לזו, ואנחנו רוצים בעצם להשאיף את A ל-0, את H ל-0. השיפוע בין שתי הנקודות הוא, בוא נקרא לו M, אז שוב Y פחות Y חלקי X פחות X, זה ה-y של אחת מהן פחות ה-y של השנייה, חלקי x של אחת מהן פחות ה-x של השנייה, טוב, a פחות a זה מתבטל, אז אפשר פשוט לרשום במכנה edge. ואם נקרב את הנקודות, אם a זה הולך וקטן, אם a שואף ל-0, ככה שה-a ועוד a זה הולך ומתקרב ל-a, אז נקבל את הנגזרת. הקסם, של שיפוע בנקודה אחת, זה לא בנקודה אחת, זה פה יפה. זה שתי נקודות מאוד קרובות. כמה קרובות? זה גבול. אז כשנשיף את h ל-0, כי אני רוצה שה-a ועוד h יתקרב ל-a. מה זה אומר על h? צריך שהוא יקטן כמה שיותר, הנקודות יתקרבנה כמה שיותר. ה-h הרי זה הפער בין הנקודה שלנו לנקודה הקרובה. לא רוצה שיהיה פער. אז h צריך לשאוף. לאפס, אז הנגזרת זה כאילו הגבול של השיפוע הזה. זה הגבול h שואף לאפס של הדבר הזה. כך מוגדרת נגזרת.
איך שהגדרנו את המתמטית עם גבול ובלגן, היא אכן מתארת גיאומטרית את מה שרצינו שתתאר, את השיפוע בנקודה. עכשיו, מה שיונה לעשות, לא, כמובן לא הכל היום, יש לנו 5 דקות נטו, זה קודם כל לעשות כמה דוגמאות. כך זה עובד. לראות ש... כי אם זה לא גבול, אז זה לא הנגזרת בנקודה. אם אני רוצה לחשב נגזרת, נגזרת זה בנקודה. מה נגזר בנקודה 2? נגזר בנקודה 5? אבל זה לא יהיה המשיק, זה יהיה מישהו שדומה לו, אבל לא המשיק עצמו. המשיק עצמו רק בנקודה אחת. לא ביות שתי נקודות, אם שתי נקודות הוא יחתוך את הפונקציה. אבל זה שתי נקודות ספציפיות, אתה רוצה שתי נקודות קרובות? אין, צריך להתחכם פה, זה, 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 זה תחכום שהוא לא מובן מאליו בכלל. שוב, אנחנו, קל לנו ב-2021, בואכה 2022, מדבר על מתמטיקה ככה בשלוף. אנשים שברו על זה את הראש מאות שנים עד שהם הגיעו לזה. ההגדרה הזאת, כל ההגדרות האלה במאה ה-17, והניסוח הפורמלי המדויק שלהם במאה ה-19. היה, זה הסיפור על ניוטון, היה איזה דבר או משהו, קיים בעצמו את הפסוק, עמי בו בחדריך, מה שנקרא, לא עצמה הבית, ויצא עם חדווה. קודם כל, אתם יודעים מה זה שיפוע? בהחלט שאלה לגיטימית. אז השאלה היא, שגם נענה עליה, מתי צריך לעשות את זה ככה, מתי אפשר להגיד ש-X בריבוע זה פשוט נגזר שלו זה 2X, כמו שלנו בבית ספר. יהיה הבדלים, כן? אמרנו גם בגבולות, שפשוט אפשר להציב, מציבים. אבל לא תמיד דברים פשוטים. ושאנו אמרנו, חוץ מהדקות שנותרו היום, עוד 3 הרצאות הנגזרת, שמה נדבר. ברוך השם, זה עבוד חצי שעות נטו של מתמטיקה. נדבר הרבה דברים על נגזרת, אני רוצה רק להדגים את זה. מה הנגזרת של X בריבוע? בואו נראה את זה. אז למשל, נגזור את הפונקציה fx שווה x בריבוע. בוא נגזור אותה בכל x, כי לא חייב לגזור את זה ב-a ספציפי, בסדר? לפי הגדרת הנגזרת, זאת שרשומה לנו פה, אז בואו נצפה לקבל 2x. אתם מכירים את זה כבר? ואנחנו נסח את כל הכללים האלה כבר פעם באה כמו שצריך. אז לפי ההגדרה, במקום A ברשותכם אני רושם X, ככה רואים יותר משתנים של פונקציה ב-X ולא ב-A, אבל שם גם A ו-Z ו-Y וזה עוד שאתם אוהבים, T חבר אמיתי, R אח יקר, whatever, כל האותיות הן זורמות מבחינתנו. אז זה הגבול, H הולך ל-0 של Fx ועוד H פחות Fx חלקי H. במקום A רשמתי H, כן? טוב, מה עושה הפונקציה למה שמכניסים לה בתנוכו שלה בתוכו שלה? מה? לא, לאט לאט. X בריבוע, פונקציה מעלה בריבוע. אז אם אני מכניס X ועוד H לתוך הפונקציה, מה אני אמור לקבל? מי ששואף ל-X. מה אנחנו נראה בגבולות? אנחנו נהנים מהדרך. מתקרבים כל הזמן. זה מה שעושה הפונקציה. מה עושה הפונקציה? מה שמכניסים לבטנוכו שלה? תכניס אותה. זה מה שהפונקציה עושה, מה שבתחלת. זה דוגמה, כן? אבל זה דוגמה. מי שספציפי. בואו נראה את הנגזרת הספציפית של הפונקציה X בריבוע. הנגזרת שלה. הנגזרת של הפונקציה מוגדר לנסות בפונקציה עצמה, כמו שראינו עכשיו. הרי הנקודות הן על גרף הפונקציה. כי טעיתי. כן. טוב, לתוך סוגר אנחנו יודעים, נכון? לא, אני מקווה. אז מה יש לנו פה? יש לנו, למה עשיתי פלוס? זה מינוס. תפסיק שקר לעצמי. יש לנו x בריבוע, כפל מקוצר, כן? x בריבוע ועוד פעמיים xh ועוד h בריבוע.
טוב, הוק המנוח, במונה יש לי x בריבוע, פחות x בריבוע. זה משאיר אותי עם. עם. והמונה יכול גם להצטמצם עם המכנה. ומה להשאיר לנו? לאט לאט, מהר מהר כל אחד בקצב שלו, בסוף נגיע כולנו. אמרנו בגבולות מה עושים? נהנים מהדרך. H שואף לאפס. כל עוד היה לנו H במכנה, מה אי אפשר היה לעשות? אי אפשר היה להציב. אבל ברגע שאין מכנה, מה אפשר לעשות? אפשר להציב. וכשמה אפשר לעשות? אפשר להציב. מה עושים? מציבים. בנקר בהרכב. אז יש פה שני X ועוד אפס, ופרצוף מוכה תדהמה. מה נגזר של X בריבוע? שני X. אנחנו באנו לבית ספר, הלאה בבעלה, כן? לא אכפה לנו מכלום, גוזרים שני X ישר. אנשים מתו על הגבולות האלה. פה זה, תחשבו, כל הנגזרות שלכם, אנחנו לא נעשה את זה פה, הזמן קצר, המלאכה מרובה, לא עכשיו, לא עכשיו, מה ששם הסמסטר. כל הנגזרות דרשו עבודה כזו של גבולות. זה עוד, X בריבוע זה גזרת החרטה, כן? הגבולות של, הנגזרות שלי בחזקת X, של LAN X, של ARC TANGENS X. זה בלגן. נעשה את זה כבר. כבר נשתמש בכללי שנגזרת. אבל יש לנו גם פונקציות שלא ראינו בבית ספר, כמו מפוצלות. כמו ARC TANGENS. לאט לאט, יש לנו הרבה מה לדבר ונדבר על זה. זמננו תם עוד לפני, וואו, אנחנו במינוס דקה של הזמן שתם. למישהו מהזום יש שאלות, לפני שאני הולך שאנחנו מסיימים? טוב, אנשי הזום שמורה צריכים תהיו לי בריאים. אם הכל ילך כשורה, אז ניפגש לא שבוע הבא, כשבוע הבא זה עשרה בטבת. מתישהו בהמשך, עוד יש שיעורים. אפשר שאלה? אז ניפגש בהם. יש שאלה? מישהו שואל משהו? כן, כן. אתה שומע? תהיו שנייה. כן, דברי, אבל בכל, צעקי. אוקיי, כשעשית את הדוגמה של הערך המוחלט, אז... אנחנו פשוט דילגנו על התהליך, או שפספסתי משהו? שהגעת למסקנה שהנקודות הן אי-רציפות. אז בעצם לא בדקנו באמת את הגבולות בסוף. לא, לא בדקנו מפורשות, עם זה אני מסכים, אבל די ברור שהגבולות הן אחד ומינוס אחד, כי יש פה קפיצה. אז כדאי לא כן לא לעשות את זה מפורש, או לא? הפונקציה היא אחד, פתאום בום היא מינוס אחד, פתאום בום היא שוב פעם אחד. סבבה, תודה. אין ספק שכדאי לרשום מפורשות. אבל שוב, אמרתי, הדוגמה הזו הייתה מוכוונת מטרה. המטרה להראות שערך מוחלט הוא בעייתי. אוקיי, תודה. בכיף. יש למישהו מהזום שאלות נוספות? טוב, שמור עצמכם תהיו לי בריאים. מקווה לך כשורה, אז ניפגש בהרצאה הבאה. עד אז, ביי ביי וצ'או.